ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. אמן. מי שאלה לפני שמתחיל שיעור, להזכיר שלעילוי נשמת סבי מורי ברוך סבי בן אינעם. לעילוי נשמת ברוך? צבי, ברוך סבי בן אינעם. לעילוי נשמת אבי מורי, אברהם אלכסנדר, בן שבותינו מזלתו. ושלמה בן שמחה. תהה נשמתם צרורה בצרור החיים. אמן. סבי מורי שבתי בן צירותי, שמקום פורתו לא נודע, נראה עם מלחמת העולם השנייה. ערב טוב לכולם. פרשת השבוע, פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, תודה. והקללה, אם לא תשמעו. וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והתורה נביאה כמה וכמה עניינים. עניין ראשון, ביעור עבודה זרה. אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים. יש כל מיני עניינים. איסור אכילת דם. תורה מזהירה על זה כמה פעמים. שאלה היא מדוע. מה הבעיה עם אכילת דם? אחר כך, התורה מביאה רשימה שלמה של בהמות וחיות ועופות שמותרות באכילה, דגים, ושאינה מותרות באכילה. שאלה היא למה? למה אלה מותרות, אלה לא מותרות? האם יש בזה איזה היגיון מסוים? לפי הפשט, לכל דבר יש איזה הסבר. למשל, בעניין שבהמות וחיות ועופות, אז הפשטנים מביאים שיש חיות או עופות דורסים שהם אכזריים, ואם האדם אוכל אותם, אז האכזריות נכנסת בו. זה הטעם הידוע. אבל הטעם הזה הוא מאוד מאוד קשה, כי בשפן למשל אין שום אכזריות, הוא לא דורס ולא שום דבר, ובכל זאת הוא אסור. אז בקיצור, הרשימה הזאת היא לא מובנת בכלל, מה כן, מה לא ולמה. אני לא יודע אם פעם שאלתם את עצמכם את השאלות האלו, אבל אלו הן השאלות שחוכמת הקבלה שואלת. חיצוניות התורה לא שואלת, כמעט, אלא פשוט מביאים את הדברים בתור עובדה. אסור לאכול דם. וחיצוניות התורה מבארת לנו איך נעשה ולא נאכל את הדם. יש את השחיטה, יש מליחה, הדחת הבשר וכו' וכו'. שלא נבוא לאכילת דם, אבל למה לא לאכול דם? מה יש? מה הבעיה? ולמה לא לאכול את החיות האלה? מה יש? למה את אלה כן, את אלה לא? האמת היא שלפי פשט התורה, אז הרבה הרבה מאוד דברים לא מבוארים ומאוד מאוד קשים. הם מתקבלים אצלנו בתור אקסיומות. זהו, ככה התורה רוצה. אבל למה? יש דברים שהם פשוטים. למשל, עבודה זרה שבניהם ובנותיהם ישרפו באש. זה כל אחד מבין, שזה לא לעניין.
אבל שאר הדברים, אז באופן כללי יש הרבה מאוד דברים שאין להם שום הסבר. הבהמה צריכה להיות מפרסת פרסה שוסעת שסע. זה סימני טהרה. ומעלת גרה, שני תנאים. אתה צריך להבין למה. מה ההיגיון פה? צריכים לדעת שהתורה שלנו, ברוך השם, היא מלאה בהיגיון, ויש בה עמקי עומקים של טעמים, וזה לא רק הוראות שרירותיות, אלא מה? מי שלומד בזוהר הקדוש בצורה מסודרת, אז רואה שהתנאים הקדושים, רבי שמעון בר יוחאי, ותלמידיו וחבריו, עוסקים בדברים הללו, מגלים טפח, מכסים טפחיים, אבל עוסקים בדברים הללו, לא רק ברמה הכללית, כמו שאני שואל עכשיו, אלא ברמה פרטית ופרטי פרטית. רבי שמעון בר יוחאי מראה לנו, שאין מילה בזוהר, שאין בה סודות. שום מילה. למשל, וידבר השם אל משה לאמור, המילה אל. גם המילה אל, שהיא נראית לנו כמו מילה סתמית, אומר לנו הזוהר הקדוש, שכל מילה ומילה בתורה, היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אפילו מילים כאלו פשוטות, אל, את, והזוהר מנתח את זה. הזוהר מגיע לרזולוציות של אותיות אפילו. לא רק מילים אלא אפילו אותיות. יש הסבר כל אות ואות למה היא בנויה, ואיך היא בנויה ביחס לנפש האדם. זאת אומרת, אם אדם רוצה להכיר את עצמו, שזה דבר חשוב מאוד ואלמנטרי, שכל איש וכל אישה יכירו את עצמם. כי אם אנחנו לא מכירים את עצמנו, איך אנחנו בכלל יכולים להתנהל? אם אנחנו לא יודעים בדיוק את הסיבות לרע ולטוב שבנו, לא יודעים להבחן את עצמנו, לא יודעים לזהות, אז לא יודעים לנטרל את הרע ולא יודעים לקדם את הטוב, זה דבר אלמנטרי לגמרי, שהוא ממש מפתח גם לזוגיות שלנו, גם ליחסי הורים וילדים, יחסי שכנים, יחסים בעבודה, בבית הכנסת, בצבא, בכל מקום. אם אדם לא מכיר את עצמו, איך הוא יודע להתייחס לזולתו? את הדברים הנפלאים והחשובים הללו, מדבר הזוהר הקדוש, וכמובן שהדברים צריכים להיות מונגשים לציבור, לדור שלנו. הדברים האלה דוברו לפני 2000 שנה, והם עוברים מכבש גדול מאוד להיות מונגשים לדור שלנו. אז בשביל להבין את זה, נדבר קצת דיבורים כלליים. קודם כל, מדוע הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את כל היקום הזה? בשביל מה? מה הבורא יתברך רוצה? מה רוצה? אומרים לנו בעלי הזוהר הקדוש, הוא ברא את היקום מפני שהוא הטוב והמיטיב, והוא רוצה למלות אותנו בהנאות ותענוגים. אנחנו נבראנו בעולם בכדי ליהנות מהחיים, נקודה. הבורא הוא הטוב והמיטיב, הוא כל כולו אור, עוז וחדווה במקומו, הוא ברא אותנו בשביל להיות מלאי תענוג ומלאי שמחה. אדם שלא נהנה מהחיים, והאדם שהחיים שלו הם לא סתם ככה בדיעבד, אלא אדם שאין בו אנרגיות של שמחה ותענוג, אז הוא לא ממלא את רצונו יתברך. משימת החיים היא ליהנות.
זאת המשימה. עד כדי כך שבעל הסולם מגדיר מה זה צדיק, מה זה צדיק? אדם שנהנה מהחיים כל רגע, ככה הוא מגדיר, זה צדיק. מדוע? כי אדם שלא נהנה מהחיים, אתם יודעים, אם ילד עושה בעיות, שואלים מי ההורים שלו, באיזה בית ספר הוא לומד, ככה שואלים. אז אדם שלא נהנה מהחיים, הכל נופל על הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו הבנים והבנות שלו. אז אם אנחנו לא נהנים מהחיים, זה נופל עליו. ההגדרה של רשע, זה אדם שלא נהנה מהחיים. כי בזה שאני לא נהנה מהחיים, אני מרשיע את הבורא. הכל נופל עליו. הוא היוצר שלנו. הוא האחראי על כל המפעל הזה. לכן בעל הסולם מגדיר, צדיק, זה הגדרה מדהימה. צריך לברר אותה. אבל הוא אומר צדיק, זה אדם שאפילו רגע אחד בחיים לא הרגיש רע. כל ימי חייו, כל הרגעים שלו, היו מלאים שמחה וטוב. כי אדם כזה, הוא מצדיק את הבורא, בעצם היותו, עצם היותי שמח, עצם היותי מרוצה, אני מצדיק את הבורא. ולהפך אז להפך. אז לכן משימת החיים שלנו, זה ליהנות. זה המשימה. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע. בחרת בחיים. החיים זה ליהנות. זה החיים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם למשל, אני רוצה לספק לכם הנאה, ואני מכין כסעודת שלמה בשעתו, מה שהכינו לנו פה. האם זה מספיק? האם זה מספיק שאני אכין כסעודת שלמה בשעתו? בשביל ליהנות. התשובה היא זה לא מספיק. יש עוד תנאי. אנחנו חייבים לבוא רעבים. גם אם אני אכין הרים של אוכל טעים, אבל אנשים יבואו שבעים, אי אפשר ליהנות. אז יש פה שני תנאים. בשפת הקבלה זה נקרא אור וכלי. את האור הבורא נותן. הבורא הוא כל כולו אור, כל כולו תענוג, כל כולו אנרגיה חיובית. והוא ברא אותנו בשביל שנהנה מהחיים, כמו שאמרתי. הטוב והמיטיב. אז הוא ברא רעב. כי אי אפשר ליהנות מהסעודה בלי רעב. כשמתייחסים לאוכל קוראים לזה רעב. כשמתייחסים לשינה קוראים לזה עייף. כשמתייחסים ללימוד תורה, איך קוראים לזה? אדם שמשתוקק ללמוד תורה. זה אור וכלי. אומר הארי הקדוש, אין אור בלי כלי. לא שייך ליהנות משום דבר, אם אין חיסרון, אם אין השתוקקות. געגועים, כיסופים, רצון לקבל את ההנאה והתענוג האלו. חור, חייב להיות חור. בתוך החור אפשר למזוג קפה. חור, כשמדברים מבחינת נפש האדם, זה חיסרון, חסר לי. רצון, אני רוצה. אני רוצה, אני מתגעגע, אני בכיסופים. חסר לי. אז זה הכוס הזאת. יש פה חור. בתוך החור אפשר למזוג. לפי גודל החור, כך גודל המילוי.
אין אור בלי כלי, זה אומר שהבורא יצר בריאה שכל כולה רצון לקבל הנאה ותענוג. בכדי לממש את היותו טוב ומיטיב, אז לכן הוא ברא את הבריאה בצורה כזאת. ולכן כולנו רוצים ליהנות מהחיים. כל אדם בריא, נורמלי, שפוי בדעתו, רוצה ליהנות מהחיים ולברוח מה שיותר מייסורים. אז לכן, זה הבריאה. פעימות של רצון לקבל. גם החיות רוצות לקבל הנאה ותענוג. גם הצמחים גודלים לכיוון השמש והמים. גם הם רוצים לקבל הנאה ותענוג. ברור שזה לא מפותח כמו הרצון האנושי, אבל הכל זה פעימות של אני רוצה ליהנות מהחיים. הכל, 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 הכל. זה האדם. וזה החיה, וזה העץ, ותתפלאו. זה אפילו הדומם. חוכמת הקבלה אומרת שאפילו בתוך הדומם יש רצון גולמי ששואב, שואב לתוכו אנרגיות. אז הכל טוב מאוד, הכל מצוין. הבורא רוצה להיטיב לנו, אנחנו רוצים לקבל טענה והתענוג, הכל מצוין. רק שאלה קטנה נשאלת, למה כל הנביאים אומרים לגבי לעתיד לבוא, ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים? למה זה לא קורה עכשיו? למה עכשיו אנחנו לא מרגישים את המציאות האלוקית? הנביאים מתנבאים לעתיד לבוא נבואות יפות וטובות, למה זה לא קורה עכשיו? למה אנחנו בדיוק צריכים לחכות? ברור שההנאה והתענוג שעליהם הבורא התכוון, זה כפי שאומרים כל גדולי התורה, כל גדולי התורה, כל אחד בשפתו, שהתענוג הגדול ביותר שישנו, זה הנוכחות האלוקית בתוך התודעה של האדם. לא. זה ברור. הרי אם תארו לעצמכם שמזמינים אדם לנשיא המדינה, איזה תענוג זה? שמזמינים אותך לאדם גדול. תענוג גדול מאוד. אז פגישה עם אלוקי כל היקום, אתם יודעים איזה תענוג זה? מדובר על פגישה חווייתית, זאת אומרת שהאדם מרגיש את מציאות השם. ומלא הארץ דעה את השם, זה לא דעה חיצונית, שאני יודע בשכל החיצוני שיש בורא בעולם. זה לא מספיק. אלא מה? מדובר על חוויה אמיתית. שכל איש וכל אישה, בלי יוצא מן הכלל, מכל עם ישראל ואפילו מכל האנושות, חייבים להגיע לטוב, לאושר, לשמחה הזאת, של התלבשות הנוכחות האלוקית בתוך התודעה של האדם. אני רק שואל שאלה קטנה, למה הבורא מחכה? למה הוא מחכה? אתה הטוב האמיתי, תן את הטוב האמיתי, תשחרר את הטוב האמיתי. למה בדיוק אתה מחכה? למה זה צריך להיות העתיד לבוא? למה זה לא קורה עכשיו? אם זה היה קורה עכשיו, אני חושב שהיינו חוסכים מאיתנו, מהחברה הישראלית, הרבה מאוד בעיות. שאלה? לדעתי הוא מחכה לנו שנבוא אליו. ש? שנבוא אליו. מה זה נבוא? נבוא, נלמד, נראה אותו, נבוא לבית כנסת, נתפלל. מה חסר? כיסוף אדניים. מה חסר? ברוך השם. אני שואל מה חסר. כלי. מי אמר? אתה? טוב, זה נכון.
זה נכון. אז בואו נתבונן קצת בדבר הזה. מרחקים ברוחניות. מרחקים בגשמיות זה סנטימטרים, מטרים, קילומטרים. איך מודדים מרחקים מבחינת נפש האדם? אומרים לנו גדולי החסידות, מודדים את זה לפי ערכים. זאת אומרת, יעקב ועשיו למשל, שני תאומים היו צמודים בתוך הרחם של רבקה. אז מבחינה פיזית הם היו מחוברים, קרובים מאוד. אבל כל אחד מבין שמבחינה נפשית, הם היו רחוקים זה מזה כרחוק מזרח ממערב. מדוע? את זה עניינו ענייני קדושה, ואת זה עניינו עבודה זרה. אז יכולים שני בני אדם לשבת אחד על יד השני, ולהיות מאוד רחוקים, מבחינה נפשית. כי המרחקים ברוחניות לא נמדדים במטרים, אלא הם נמדדים לפי ערכים. אם הערכים של שתי ישויות הם קרובים, נבחן שיש חיבור. אם הערכים הם שונים, נבחן שיש מרחק. לפי גודל השוני, כך גודל המרחק. אם הערכים הם הפוכים לחלוטין, נבחן שיש ניתוק. לא סתם מרחק, אלא ניתוק. עכשיו נבין את התשובה לשאלה ששאלתי. כי באמת, אין מרחק יותר גדול מאשר בין הבורא לבינינו. אין מרחק יותר גדול במציאות. למה? כי הבורא הוא הטוב והמיטיב, ואין בו אפילו פרומיל של רצון לקבל. כי רצון לקבל משמעותו חיסרון, ובבורא אין חסרונות. ממי הבורא יכול לקבל? הלא הוא קדמון לכל המציאות, והוא האציל וברא את כל המציאות, ממי הוא יכול לקבל? לכן אומרים גדולי ישראל, בבורא אין רצון לקבל, אלא רק רצון לתת. בבורא אין אהבה עצמית, אלא רק אהבת הזולת. אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו. ואנחנו? אנחנו הפוכים לגמרי. אנחנו מצד הטבע, אומר הפסוק באיוב, עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד חמור פרא, אגואיסט. לא מכיר שום דבר חוץ מעצמו. אנחנו דואגים לספק את עצמנו, יומם ולילה 24 על 7, אנחנו בכלל לא מסוגלים מצד הטבע שלנו להרגיש את השני. עד כדי כך שהזוהר הקדוש אומר, שגם מעשים טובים שאנחנו עושים, זה הכל מחושבן אוטומטית אצלנו בפנים, מה יצא לי מזה? אז יוצא שאין מרחק יותר גדול במציאות, מאשר בינינו לבין הבורא. זה לא מרחק פיזי. כבודו מלא עולם. השם יתברך נמצא בכל אטום. לית אתר פנוי מיני. הבורא נמצא בכל אטום. ואתה מחיה את כולם. כל אטום. אז זה לא מרחק פיזי. זה מרחק ערכי. לכן, בגלל זה, שאנחנו הפוכים לגמרי מהבורא, לכן אנחנו לא מרגישים אותו. וזה נקרא אסתר בתוך אסתר. זאת אומרת, הגלות היא כל כך גדולה, שאנחנו לא יודעים שאנחנו נמצאים בגלות. אנחנו נמצאים בנורמה חברתית, של חברה מקיימת תורה ומצוות, והנורמה הזאת היא נורמה של פעולות ומעשים. קמים בבוקר, אומרים מודה אני, נוטלים ידיים, באים לבית הכנסת שחרית וכולי וכולי, כל אחד עם העניינים שלו. אבל למה אני לא מרגיש את האלוקים? למה אני לא מרגיש אותו?
מה אתם חושבים? וידבר השם אל משה לאמור, זה לא צריך להתקיים בכל אדם? זה צריך להתקיים בכל איש ובכל אישה. התקשורת עם הבורא. אנחנו נמצאים בגלות כל כך גדולה, שאנחנו לא קולטים בעצם, שאנחנו לא בכיוון בכלל. רק לפני שבועיים קראנו בהפטרה, לפני שבועיים, שלוש, מה כתוב בהפטרה? חגיכם ומועדיכם, שנאה נפשי. למה הקדוש ברוך הוא שונא את החגים והמועדים שלנו? גם כי תפרסו כפיכם בתפילה, מה אומר הנביא? אני בכלל לא סופר את התפילה שלכם. למה? דברים קשים ביותר. למה? התשובה היא, בגלל שאנחנו הפוכים לגמרי ממנו. הוא כל כולו אהבה טהורה, אהבת עולם, אהבתנו, השם אלוקנו. בלי שום אינטרסים, בלי שום פוליטיקות, אהבה, אוהב את הבנים והבנות שלו. ואנחנו הפוכים. הכל אינטריגות, אינטרסים, מה יצא לי, מה יהיה לי בעולם הזה, בעולם הבא, מה יגידו, מה פה, מה שם. לכן אנחנו לא מרגישים אותו. וזאת אבדה גדולה מאוד. הצדיק עבד ואין איש שם הלב. זאת אומרת, הצדיק אומר הזוהר זה הקדוש ברוך הוא. הבעיה, בעיית כל הבעיות, איך אנחנו אומרים בתענית ציבור? כי בצרה גדולה אנחנו. מה זה צרה קטנה, מה זה צרה גדולה? צרה גדולה זה שאנחנו בצרה, ואנחנו לא מבינים שאנחנו בצרה. זה צרה גדולה. אנחנו מפסידים את הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, וזה נורא והיום. אנחנו לא קולטים מה אנחנו מפסידים בכלל. ולכן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות. תורתו הקדושה ומצוותיו. כל התורה כולה, אומר רבי עקיבא, כל התורה זה עניין של ואהבת לרעך כמוך. כל התורה הזאת זה לקחת את החיה הזאת על שתיים, החיה האגואיסטית הזאת, ולאט לאט לנסות לחנך אותה. המאור שבתורה מחזירו למוטב. כי נר מצווה בתורה אור. לנסות להחדיר בנו אור אלוקי, שיתחיל לגדל בנו אהבת אלוקים ואדם. לצמצם את המרחק בינינו לבינו, שנתחיל להתקרב אליו, ונתחיל להרגיש אותו. זאת המגמה של כל היהדות. אותו הגר שבא להתגייר, ואמר לי, הלל הנשיא למדני, כל התורה כולה שאני עומד על רגל אחת, הפירוש הוא, תן לי את המוטיב המרכזי שבתורה, בקיצור. אז הוא אמר לו, מה ששנוע עליך, אל תעשה לחברך. זה פשוט הצד היראתי של ואהבת לרעך כמוך. מה ששנוע עליך, לא תעשה לחברך. ומה הלל הנשיא אמר לו אותו הגר? ואידך פירושו. כל התורה כולה זה פירוש לדבר הזה. זיל גמור, לך תלמד. נתתי לך את המוטיב המרכזי של כל היהדות. וכל השאר, הכל הכל, הלכות בשר וחלב, ושבת, וכשרות, הכל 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 זה מוטיבים של ואהבת לרעך כמוך. איך? צריך ללמוד. איך תקיעת שופר קשורה לואהבת לרעך כמוך? צריך ללמוד. אם לומדים את התקיעת שופר, למשל, דרך הזוהר הקדוש, אז מבינים איך זה קשור לואהבת לרעך כמוך. מבינים את פנימיות המצוות. אז אני מסכם. אחד, הבורא ברא את כל המציאות שלנו
בכדי שנהנה מהחיים. צדיק זה אדם שנהנה. נהנה בלי הפסק. זה נקרא צדיק. ורשע זה אדם שלא מסוגל ליהנות. כי אדם שלא מסוגל ליהנות הוא מרשיע את הבורא. ואדם שכן נהנה הוא מצדיק את הבורא. שתיים, בכדי לממש את המטרה שלו להיטיב לנבראיו, הוא ברא אותנו כרצון לקבל הנאה ותענוג, כלי לקבל את ההטבה. אז הוא עצמו האור, זה נקרא יש מיש, והוא ברא משהו שאין בו, שזה נקרא בשפת המקובלים יש מאין. מה זה הדבר הזה? רצון לקבל הנאה ותענוג. אין בבורא רצון לקבל, אין בבורא חיסרון. הוא ברא ישות שאין לה מקור בו. יש דבר שאין לו? כן. יש דבר שאין לו, חיסרון אין לו. שלוש, המהות שלנו שהיא רצון לקבל הנאה ותענוג, מפרידה אותנו ממנו. לפי עיקרון המרחקים ברוחניות שהסברתי. ארבע, לכן אנחנו לא מרגישים אותו ולא יודעים שום דבר. אנחנו דתיים, אנחנו חרדים, מקיימים קלה כחמורה, זה נכון, אנחנו לא מרגישים שום דבר. חמש, בכדי לצמצם את המרחק בינינו לבינו, נתן לנו את התורה והמצוות, שמהות כל התורה והמצוות זה אהבת אלוקים ואדם. נקודה. עכשיו אני אגיד קצת בראשי תיבות. בעצם כל המציאות הזאת מתפתחת על ידי זה שאנחנו רוצים ליהנות. הקבלן בונה בניינים כי הוא רוצה ליהנות. הכל, הבנזין של כל המציאות כולה זה הרצון ליהנות. אבל אנחנו רואים שחז"ל אומרים ומזהירים אותנו שאדם יש לו 100 שקל הוא רוצה כבר 200, ושיש לו 200 הוא רוצה 400. מה זה אומר? זה אומר שהמכונה הזאת שנקראת רצון לקבל הנאה ותענוג, זה מכונה מסוכנת מאוד. כי היא אף פעם לא מגיעה לסיפוק. זה בור בלי תחתית. אז אני רוצה לומר, אחד, כל המחלות שיש לנו, הן נובעות מזה. מזה שאנחנו חיים צורת חיים לא מאוזנת. יש לו 100 רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. אנחנו אין לנו אף פעם סיפוק. אנחנו נמצאים במרוץ מטורף של החיים. וזה גורם למחלות לב, סרטן וכו' וכו'. כי בזמן שהגוף חי בצורה לא מאוזנת, העסק מתחיל להתפרק בפנים. גם פיזית וגם נפשית. מחלות נפש לא חסרות היום. אם תבדקו לעומק, אז תראו שכל המחלות השונות באות מצורת חיים לא מאוזנת. וצורת החיים הלא מאוזנת נובעת מהרצון לקבל הנאה ותענוג. כי חז"ל מזהירים אותנו. אם אנחנו לא שולטים עליו, אז הוא שולט עלינו. צדיקים, ליבם ברשותם. רשעים, הם ברשות ליבם. כך אומרים חז"ל. אז ממילא יוצא שחוסר האיזון גורם לכל המחלות השונות והבעיות החברתיות השונות. 60% גירושים.
אנחנו נושקים ל-60% גירושים. 55. ממה זה בא? מזה שכל אחד חושב רק על עצמו. אם היינו חיים את המימד הנשמתי, הרי בכל אחד מאיתנו יש נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל. יש בנו, בתת מודע שלנו, את המסוגלות לאהוב אהבה תאורה, כמו האלוקים בעצמו. יש בנו את זה, יש בנו שני דברים. המהות האנושית היא רצון לקבל הנאה ותענוג, כמו שאמרתי. אבל יש בנו גם נשמה אלוקית. ומה זה הנשמה האלוקית הזאת? זה מסוגלות לתפקד בדומה לאלוקים. לצמצם את הפער בינינו לבין האלוקים. הרי התורה אומרת הוא לדבקה בו. שואלים חז"ל איך אפשר להידבק בו? איך אפשר להידבק בו? אומרים חז"ל, ידבק במידותיו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. בשפתנו זה השתוות. תשתווה לערכים שלו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. אם אתה משתווה לערכים שלו, אתה מצמצם את המרחק. אתה מצמצם את המרחק, אז אתה מרוויח שני דברים. אחד, במימד החברתי, חברה מתוקנת, שתיים, קרבת אלוקים. כל כך הרבה גירושים. מדוע? מפני שלא לומדים איך להוציא מהאלם אל הגילו את הנשמה האלוקית שיש בנו. אז מי שולט? הנפש הבהמית, הרצון לקבל. אז הוא רוצה שהיא תשרת אותו, והיא רוצה שהוא ישרת אותה, וכל אחד סבור שהוא צודק ב-200%, אז גמרנו, מתגרשים. כולם מתגרשים מכולם. הדתיים מתגרשים מהחילונים, והחילונים לא סובלים את הדתיים, והימין מתגרש מהשמאל, והשמאל מתגרש מהימין, כולם מתגרשים מכולם. מדוע? התכונה הזאת של רצון לקבל הנאה ותענוג, היא נותנת לאדם עוצמה שהוא שואב את הכל אליו. אז זה לא רק בעניין החושני, זאת אומרת שאני רוצה לשאוב את כל האוכל הזה לתוכי. ואם לא היה פה אנשים ולא הייתי מתבייש, אז זה מה שהייתי עושה. אז זה לא רק העניין החושני, זה גם עניין דעתני. זה שאני רוצה ליהנות מהחיים, מכונה שרוצה ליהנות מהחיים, זה אומר שאני חושב שהצדק איתי גם, ואני רוצה שכולם יצייתו לי, אני רוצה שכולם ישמעו בקולי. זה גם סימפטום של הרצון לקבל הנאה ותענוג. הרצון לקבל הזה הוא מתפקד בהרבה מישורים. אחד רוצה להשתלט על השני, אחד רוצה לכבוש את השני. מלחמות, בבתי כנסת מלחמות. איפה יהיה המסגן, איפה יהיה המעברר, איפה יהיו הכיסאות, איפה החומשים. בכל מקום יש מלחמות. מאיפה זה בא כל המלחמות? מהרצון לקבל הנאה ותענוג. אני רוצה ליהנות מהחיים, ואני רוצה שכולם, מה הנאה שלי? להשתלט על העסק. שכולם יצייתו לי. אני בטוח שאני צודק. ועל כל פשעים תכסה אהבה. כיוון שאני אוהב את עצמי אהבת עולם, אני לא רואה את הפשעים שלי. אני רואה רק את הפשעים שלכם. אם אני רואה את הפשעים שלי, מה אני ארוויח? אם אני רואה את הפשעים שלכם, אני נהנה. אני מעל כולכם. בקיצור, מה שאני רוצה לומר, שמלבד זה שאנחנו מפסידים את קרבת השם, אנחנו חיים כאן בחברה הרוסה, בגלל שכל אחד חושב רק על עצמו. יש הרבה התעללויות, הרבה התעללויות. דיברתי על גירושין, ודיברתי על המחלוקות ומריבות, ויש הרבה מאוד התעללויות, ויש הרבה מאוד שחיתות,
ואני לא ארחיב את הדברים, יש פה ילדים, אבל אתם יודעים בדיוק למה אני מתכוון. לא מזמן, לפני שבועיים, הרב אבוחצירא, בנם של קדושים מנתיבות, פתח את הפה ודיבר על זה שהכסף שאמור להגיע לילדים וילדות במוסדות שלו לא מגיע, נעלם אי שם אצל הפוליטיקאים. הרב אברג'יל, כן, סליחה. הרב אברג'יל, בנם של קדושים. אז הוא גילה את האמת, זה הכל. ואתם חושבים שבמקומות אחרים, במפלגות אחרות זה אחרת? זה לא אחרת. אני אומר לכם באחריות מלאה, זה לא אחרת. כספים שאמורים להגיע לבנים ולבנות שלנו, אינם. מי אחראי לזה? הרצון לקבל הנאה ותענו. כולם, אתם יודעים, יש עניין של מכורים, התמכרות. אז יש התמכרות לאלכוהול, יש התמכרות לסמים. אנחנו כולנו מכורים ליהנות מהחיים, רוצים ליהנות. סוחבים מכמה שרק אפשר. מה שאני רוצה לומר, זה שהרצון לקבל הזה, הוא מפרק את האדם ואת החברה, והדבר החמור ביותר, שהוא מנתק בינינו לבין האלוקים. אז עד עכשיו דיברתי שלילי, ומעכשיו נדבר חיובי. הבורא ברא בנו נשמה אלוקית. ונתן לנו את התורה הקדושה ואת המצוות. הנשמה האלוקית הזאת, זה גם רצון לקבל הנאה ותענוג, אבל זה רצון לקבל הנאה ותענוג מאהבת הזולת. זה רצון ליהנות ממה? מלעשות חסד, מלדאוג לשני. כל גאולתנו, הפרטית והכללית, תלויה בדבר הזה. נקודה אחת בלבד, שנלמד את הנשמה האלוקית שיש בנו, יש בתוכנו כוחות נפלאים של אהבת אלוקים ואדם, באמצעות התורה, כל המכשיר הזה שנקרא תורה ומצוות, הוא מיועד לנקודה הזאת, לגלות בתוכנו את הכוחות של האהבה. בכדי שנחיה חיים נורמליים, שנחיה חיים בריאים, שהזוגיות שלנו תפרח כמו גן עדן, שבכל מקום יהיה שלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. אבל אנשים מבלבלים במוח עם סטיקרים וסלוגנים, פתגמים. אבל איך מגיעים לשלום הזה? איך מגיעים לשלום הזה? על ידי שלומדים את התורה הקדושה. הזוהר אומר, ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חד. זאת אומרת, בתת מודע של כל איש ואישה, יש ישראל. יש אומות העולם ויש ישראל, בתוכנו. האומות העולם שבתוכנו, זה הרצון לקבל האגואיסטי. הישראל זה ישר אל. זה כוח הנשמה התאורה, שהיא רוצה להתחבר לבית, לקדוש ברוך הוא, היא רוצה להתחבר הביתה. זה כוחות של אהבה, זה כוחות של חסד, ויתור, פרגון, התאפקות, זה והווה דן את כל האדם לקו זכות, זה והווה מקביל את כל האדם בסבר פנים יפות, כל זה נקרא ישראל, וזה נמצא בתוכנו. אנחנו רק צריכים ללמוד את זה, להאיר את זה עם א', ולתרגל את זה יום יום. כאן תלויה גאולתנו. כל המושג של גאולה זה רק על הנקודה הזאת. אין משהו אחר ביהדות. כל היהדות זה רק דבר אחד. הנקודה הזאת. שמע ישראל, השם אלוקינו,
השם אחד. מה זה אחד? כוח אחד של אהבה ונתינה. למרות שיש פה השם אלוקינו, שהשם זה מידת הרחמים ואלוקים זה מידת הדין, אבל אנחנו צריכים לדעת שגם מידת הדין היא רחמים גמורים והיא אהבה גמורה. האלוקים הוא לא משתנה. אנחנו משתנים, אבל הוא לא משתנה. הוא הטוב והמיטיב. ואנחנו אומרים שמע ישראל. למי אנחנו פונים? לישראל שבתוכנו. הזוהר אומר, בכל אדם יש גם 70 אומות העולם. כל מיני תאוות, כל מיני סטיות, כל מיני גאוות. זה אומות העולם שבתוך התת מודע שלנו. ויש ישראל. אנחנו אומרים שמע ישראל, אני פונה לישראל. אני עם האומות העולם אין לי מה לדבר. אני פונה לישראל שבי. תדע לך שהשם אלוקינו, למרות שיש שם הוויה ושם אלוקים, רחמים ודין, אבל השם אחד. גם הדין שלו זה בא מאהבה גדולה. אין בו שני דברים. כי כאשר ייסר איש את בנו, כן השם אלוקיך מייסרקה. הכל מאהבה גדולה. אנחנו צריכים לשמוע את האהבה הזאת. אז התורה באה לחנך אותנו באהבה. לעשות מהפך, מהפך בחיים שלנו. התורה באה לחנך אותנו בנתינה. וזו נקראת הגאולה. אז אני שואל, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בשביל שנקבל או בשביל שניתן? בהתחלת השיעור אמרנו שאנחנו רוצים לקבל. למה? הוא רוצה להיטיב לנבריו, אז הוא ברא בנו חיסרון. הוא ברא בית קיבול. עכשיו אנחנו אומרים, לא, הרצון לקבל הזה, זה אבי כל השחיתות, וזה מנתק אותנו ממנו. אז לא, זה לא טוב הרצון לקבל. צריך ללמוד איך לתת. צריך ללמוד איך לאהוב. בסדר, אז אם אני אלמד איך לאהוב ולתת וזה, אז מה יהיה מה שאמרתי בהתחלת השיעור? הלא אמרנו אין אור בלי כלי. חייב להיות רצון לקבל הנאה ותענוג, כי אחרת אנחנו לא יכולים ליהנות. אם אני בא לסעודה ואני לא רעב, אני לא יכול ליהנות. רק אנחנו ציינו בעיות עם הרצון לקבל הזה. אז לכן התורה, תשובה, דרך העבודה העצמית מתחלקת לארבעה חלקים. חלק ראשון נקרא רצון לקבל שאנחנו נולדים איתו. אני רוצה לקבל הנאה ותענוג, למה? על מנת לקבל. אני רוצה לקבל, רוצה ליהנות. חלק שני, אנחנו גודלים בנים ובנות, אומרים לנו בבית ספר, גם ההורים אומרים, זה לא יפה להיות כל כך אגואיסט. אתה צריך ללמוד לתת. אם אתה תיתן, תן לך פרסים. אז הפרסים האלו, הם עד גיל 80 קיימים. גם המבוגרים, מתפקדים בשביל מה? בשביל פרסים, בעולם הזה או בעולם הבא. תהיה בסדר עם הבוס, יהיה לך ילדים טובים. תהיה לך פרנסה. תהיה בריא. גם בעולם הבא המצב שלך יהיה בסדר, אם תהיה בסדר עם הבוס. אז לזה קוראים רצון להשפיע על מנת לקבל. זאת אומרת, אני מתפקד בנתינה, אבל בשביל לקבל. אז זה סוג של תיאטרון נקרא לזה. אבל אין ברירה, אין ברירה, כי העיר פרא אדם יוולד, אדם נולד חמור פרא, כך אומר הפסוק, אז הולכים איתו לאט לאט, מתחילים להרגיל אותו בנתינה, אבל על מנת לקבל. מצב שלישי, רצון להשפיע על מנת להשפיע. זה כבר קדושה גמורה,
זה ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, במצב הזה יש סור מרע ועשה טוב. אני רוצה לתת לך. לא בגלל שאני רוצה לקבל, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אני רוצה לתת לך כי אני אוהב אותך. כי אתה חשוב בעיניי. אני רואה את המעלות שלך. אני רואה את הנשמה האלוקית שלך. אני רואה שאתה הרבה יותר חשוב ממני. לכן אני רוצה לתת לך. אני לא רוצה שום רווחים. אני רוצה לתת לך כי אתה חשוב. אז זה נקרא רצון להשפיע על מנת להשפיע. על המצב הזה החז"ל אומרים, אין התורה מתקיימת, אלא במי שמימית עצמו עליה. כלומר, מצד אחד להרוג את הרצון לקבל האגואיסטי, כפי שהגמרא אומרת, דוד המלך אומר, וליבי חלל בקרבי, מלמד שהרגו ליצר הרע בתענית, כך אומרת הגמרא. הכוונה היא שהוא הרג את הרצון לקבל האגואיסטי שלו. מה כן יש? רצון להשפיע על מנת להשפיע. יש בזה תענוג אדיר, תענוג של אהבה, תענוג של חסדים, שאתה רוצה להשפיע. אם כל אחד מבני הזוג חי לפי רצון להשפיע על מנת לקבל, או לפי רצון להשפיע על מנת להשפיע, זה רחוק כרחוק מזרח ממערב. רצון להשפיע על מנת לקבל זה ביזנס. זה ביזנס. אני נותן לך ששאת תתני לי. אז זה ביזנס. אם את לא מספקת את הסחורה, אני אלך עם מישהו אחר. אבל רצון להשפיע על מנת להשפיע, אני רוצה להשפיע לך, למה? לא בשביל לקבל, אלא בגלל שאני אוהב אותך. זה כבר נקרא אהבה ללא תנאי. הדבר הזה מחזיק לעולם. אבל זה לא סוף הדרך. למה? כי הבורא ברא אותנו בכל זאת, בכדי שנהנה מהחיים. אז לכן יש גם מדרגה רביעית שקוראים לה רצון לקבל על מנת להשפיע. זאת אומרת, אני משתמש ברצון לקבל שלי, אבל בשביל להשפיע נחת רוח לשני. מצד שאני אוהב את השני. אז אני לא משתמש ברצון לקבל שלי בצורה אגואיסטית שמנתקת אותי מהבורא, אלא אני משתמש ברצון לקבל בצורה אלטרואיסטית. אחרי המדרגה של משפיע על מנת להשפיע, אחרי שאני כבר הגעתי למצב עליון של אהבת ישראל, אז אני יכול גם לקבל בשביל להשפיע נחת רוח לשני. ניתן לכם דוגמה קטנטנה. אמרתי מקודם שבמדרגה השלישית, אז אדם צריך לאט לאט להרוג. אין התורה מתקיימת אלא במי שמימית עצמו עליה. תארו לעצמכם אדם, אני נותן לכם דוגמה קטנה, תארו לעצמכם אדם שהוא מנותק מהרצון ליהנות מאוכל. לא מעניין אותו. יש לו דברים יותר חשובים בחיים. האלוקים יותר חשוב מזה. אבל כשהאדם הזה מגיע לשבת, כתוב וקראת לשבת עונג. הוא מקבל את ההנאה והתענוג של המאכלים, והוא מארגן לעצמו את המטעמים הכי טובים, בגלל שהוא אוהב את הבורא. לא בגלל שהוא אוהב את עצמו, ולא בגלל התאוות של עצמו, אלא בגלל שהוא אוהב את הבורא. וזה נקרא רצון לקבל, על מנת להשפיע. אני לא אומר שזה קל, זה מדרגה עליונה, זה לא קל. גם המדרגה השלישית היא לא קלה. וגם המדרגה השנייה של משפיע על מנת לקבל, יש בה הרבה מאוד מדרגות. כי יש דברים גסים, יש דברים יותר עדינים, יש הרבה מה ללמוד בזה. בכל אופן אני אתן תשובה למה ששאלתי. תשובה כללית.
למה אסור לנו לאכול דם? אומרת התורה כי האדם הוא הנפש. כל מה שיש כאן בעולם הזה בא מעולמות העליונים הרוחניים. אין משהו כאן שלא בא מהעולמות העליונים. הארי הקדוש אומר שכל העולמות עשויים כן חותם ונחתם. זאת אומרת, יש פה בית כנסת, יש גם בית כנסת בעולם העליון. יש חמישה עולמות. קוצו של יוד ויוד כבב, כחמישה עולמות. העולם העליון נקרא אדם קדמון, השני נקרא אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. חמישה עולמות. עכשיו, כל מה שיש פה, יש גם שם. אלא מה? ששם זה רוחני. זה לא חומר גשמי. צריך ללמוד, כל מה שאני אומר צריך ללמוד, אני רק אומר ראשי תיבות. אבל יש שם גם את הבית כנסת. ויש את כל הספרים. ויש שם את הדומם, ואת הצומח, ואת החי, ואת המדבר. כל העולמות עשויים כן חותם ונחתם, חותם ונחתם. אנחנו כאילו הדיוטה התחתונה למטה, אבל בעצם אנחנו נמשכים מכל העולמות, כן. כסף למטה נעשה למעלה, שלמעלה היה, יש התערות הדיללה, יש התערות הדילטטה. יש ירידת המד, מים דוחים, יש עליית המן, מים נוקבים. איש ואישה. האיש זה האור, האישה זה הכלי. האיש מעורר את הדברים מלמעלה, זה נקרא מים דוחרים, השפע האלוקי שיורד מלמעלה, ויש את האישה, שזה הכלי שהיא מעוררת את הדברים מלמטה. ככה שבו זמנית הדברים הולכים גם למעלה וגם למטה, ובשפת הקבלה זה נקרא אור ישר ואור חוזר. אור ישר בא מהעליון למטה, אור חוזר בא מאיתנו אליו. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר, שכל האיסורים שכתובים בתורה, בוודאי שיש הבדלים פרטיים, אבל אחד, אני מתייחס פרשת השבוע, איסורי עבודה זרה, לשבור את כל המקומות שעבדו הגויים עבודה זרה. מבחינת הזוהר הקדוש, מה זה עבודה זרה? לחיות אגואיסט, זה עבודה זרה. שיוויתי השם לנגדי תמיד, במקום לחיות מחובר לאלוקים ולמען אלוקים, אם אני חי בשביל עצמי לספק את עצמי, זה עבודה זרה. אני האלוהים, לא הוא. אני חי בשביל עצמי. אז זה נקרא עבודה זרה, מצד הפנימיות. לשבור ולנטץ את כל העבודה זרה, הפירוש הוא לשבור ולנטץ את כל הניואנסים האגואיסטיים שלנו. זה אחד. שתיים, איסור אכילת דם. אומרת התורה כי אדם הוא הנפש. אדם מושרש בעולמות באור מאוד מאוד גדול. אתם יודעים, אור מאוד גדול זה מסוכן. כמו בגשמיות, כמו בגשמיות, בזמן שאדם בא במגע עם כל מיני תענוגים מאוד מאוד גדולים, זה מסוכן, זה משחית אותו, הוא מתמכר, הוא נהיה כמו איזה שוטה מטומטם, הוא מכור לתענוג כבר, והוא מתחיל לעשות שטויות. זה עניין של איסור אכילת דם, כי אדם הוא הנפש. וגם שאלתי לגבי בהמות וחיות ועופות, למה אלה אסורים, אלה מותרים? אז אני נותן תשובה כללית. בכל מדרגה רוחנית יש 10 ספירות. 10 הספירות מתחלקות לשני חלקים, ג' ראשונות וז' תחתונות. בג' ראשונות האור הוא מאוד מאוד גדול, ובז' תחתונות זה נקרא זער אנפין, פנים קטנות. פנים קטנות זה אומר שהאור, האלוקים, מתגלה בצורה מסוננת, כמו הפסוק, מציץ מן החרכים. אור קטן. בשבילנו הרבה יותר טוב אור קטן.
לא טוב בשבילנו אור גדול. אני אומר כמו בגשמיות, שבן אדם חווה איזה תענוגים גדולים, הוא נהיה כמו שיקור, כבר לא יודע מה איתו. כשאדם חווה איזה הצלחות גדולות, הוא נהיה כמו שיקור. בעל הסולם אמר, החטאים של האדם, זה בזמן עלייה, לא בזמן ירידה. דווקא בזמן עלייה, כשהאדם חווה כל מיני תענוגים לא מצויים, אז הוא יכול לעשות את השטויות הכי גדולות. כשהוא למטה, אז הוא יותר נזהר, אבל כשהוא למעלה הוא נהיה כמו שיקור. אז לכן, כל הבהמות והחיות והעופות האסורים, הם נמשכים מג' ראשונות, ששם האור גדול מדי. ולכן התורה מזהירה אותנו את כל האלה לא תאכלו. כי מצד השורשים הרוחניים, הם נמשכים מג' ראשונות. וכל הבהמות והחיות והעופות המותרות, הם נמשכים מזין ספירות תחתונות, ששם זה נקרא פנים קטנות. אז שמה זה לא משחית, זה מידתי, זה מאוזן. ולכן זה טוב לנו. שיהיה לכם שבת שלום, כל טוב.